גמר טורניר תל אביב. מתחילים עם בריין אנגולה שלוקח את גריש יונסון ונצר. הוא היה גם בחמישיית המצטיינים של ה-BCL. אופי של התקפה של הפועל תל אביב מתחילה מהמסירה של תומר גינת. מנפורד ממשיך לוויטי שמסיים. הנה החיתוך העליון, אז באה עזרה של צ'אצ'ה. 10 נקודות בשתי דקות, זה מה שהוא רואה על הלוח, ובטח ובטח לא אוהב את זה. שוב ספידי סמית לזוסמן, תוקף את אנגולה, מוריד את זה יפה לצ'אצ'ה שבילי, סל ועבירה. גם באופן האישי, הנה, שמאל, ימין, מסירה, וגם מבחינת הפועל ירושלים. עבירה נשגת לחובתו של תומר גינת, זוסמן עם העשית, צ'אצ'ה שבילי. כל ההתקפות מתחילות עם פיק אנד רול בינו לבין צ'אצ'ה שבילי, עכשיו כדור נהדר לזוסמן בצד השני, הוא פנוי והוא קולע. את זה אנחנו מכירים, את השקט שלו, את הנונשלנטיות שלו. נותן את זה לג'קובן בראון, מנפורד, הורד וברטי מורגן כן במעבר, והורד מקבל חסימה פעם אחת וחסימה פעם שנייה. מאוד ארוך, מוריס אנדור, אתלטי, קרינגטון עם הלוח. אין מקום בדרך שהוא לא יכול לקלוע. פיק אנד רול מצד לצד. תראה אבל, אין ירידה להגנה וג'רן הורד מנצל את זה לדנק קל. ראינו בינתיים שלושה של תומר גינת והפועל תל אביב. עולה ליתרון נקודה, 42-41. הנקינס, אל זלמנסון, קרינגטון ייקח את זה. קרינגטון עם השלושה. תימור, תראה לא טובה איכשהו, אנגולה עם הטיפ הזה לגינת. אנגולה הציל פה את המהלך הזה. ראית קריס ג'ונסון איך קרה את... הנה בוא נראה את זה, קריס ג'ונסון יוצא לעזור, אבל עד שהעזרה באה מצד שני מזה קורונליוס. את המאה אחוז הזה בהגנה, אני פשוט אוציא אותו, הוא לא יראה יותר פרקט, אומר לאנגולה תיקח יותר על עצמך בהתקפה. תודה רבה, פופי בינתיים, כדור נהדר שמגיע פנימה לגבי צ'אצ'ה שבילי. זוסמן, ריקה מהירה שלא נכנסת. ויבוא את עזרת הדרך, מנפורד, ואת זה הוא עושה ברמה הכי גבוהה שיש בכדורסל שלה. הרבה יותר מעורב במשחק ההתקפה של ירושלים ברבע הזה, צ'אצ'ה שבילי. אני אשאל אותך שאלה, נכון שהוא פרויקט צ'אצ'ה שבילי? הנה למר, בסקסוב היפה פנימה. אתה דיברת על אייל הראל מקודם, נכון? גם אתה מצפה שגיל בלי רנדול שיחקו מתישהו באוסטן. אם אתה זוכר, אתה יודע, מקום שגם יודע להביא זרים. ג'קוב כבר מוצא שם את ג'רן הורד בתוך כל ההגנה הלבנה. תוצאת סיום מגביע ווינר, הפועל באר שבע מביסה את הפועל אלה 93-76 עם דאבל דאבל של גיל לוי. אז אנחנו נראה את באר שבע פה בשבת. ג'קוב בראון, כדרור, כדרור, סיידסטפ, זריקה, שלשה, עבירה. כמה נגמר הרבע הראשון? זאת אומרת שקומן צריך להחתיא את האונשין. אוקיי, אוקיי, הבנתי. אוקיי, אני ביקשתי לך בתחילת ההתקפה שלשה כדי שיהיה 70-70. סקרנת, אתה יודע, בכל אופן, אדם סמית, קייזר. הוא לא סקר הרבה דקות, הוא סקן שב-14-15 דקות נותן את אותם מספרים, אתה יודע, 20-22 דקות. הוא עולה למה? אין המשכיות, העסק יותר מדי כדררת בפוזיישן הזה. מנפורד עם כדררת יכול לעשות דברים טובים. הכישרון של הפועל תל אביב. שנה שעברה, אבל פה שהעסק ניתה למר, נותן לו את המרחק, הקרוס אובר הקטן הזה, אתה יודע, זרק אותו, ואז הוא הפנה לו את הגב ונחת בתחום שלו, הנה בוא נראה את זה, כדי לגרום למגן להתחייב אליו, ואז אולי לתת להנקינג. תראה את ג'קובן בראון! מזכיר ליובל זוסמן שלפחות כשרואה את זה עכשיו בבית, תראו שינוי קצב, כדרור השייה, סבסוב, מזהה שמגן בה, הולך. קרינגטון פוגש את הורד שם, מאבד את זה, הורד עם עבודה יפה בהגנה, והורד לוקח לסל, והורד החתיקה מלא עפים חשובים בשנה שעברה. זה פעם אחת על בראון, פעם שנייה, הכל תקוע אצל הירושלמי, אז קרינגטון מגיע כדי לשחרר! סל ועבירה! לא! ג'רן הורד עם ריבאונד גדול, מחזיר לתימור, עוד פעם חודר, הפעם הוא עוצר ולוקח את זה לבד! קודם כל, הפוזיישן הקודם היה פוזיישן מצוין. סמית, מול בר תימור. לוקח את זה שמאלה, יופי של תנועה של קריס ג'ונסון, וג'קוב בראון עכשיו חוסם אותו בצורה נקייה. צריכה להגיע עבירה מתידה של הפועל ירושלים, בר תימור מול קרינגטון, והנה העבירה מגיעה. צ'יקיץ'. אם הייתה עבירה, הייתה עם הגוף. אולי, קודם כל, יש לו? בית, אולי הוא לא רוצה לתרגל.
אתה יודע, את לא לתת להפועל ירושלים את האופציה לתרגל, רוצה לראות את האינטליגנציה של השחקנים שלו. קולע. עכשיו, כבר אי אפשר לעשות עבירות. ג'יקיץ' רוצה פסק זמן. מכניס את הכדור הזה פנימה, מוצא את קרינגטון, קרינגטון טול לשמאלה מול הורד, וקרינגטון מאבד את זה. וג'לן הורד שולח את זה למנפורד, והעבירה לא מגיעה. יש חטיפה, אבל כבר הזמן מסתיים. והפועל תל אביב מנצחת את הפועל ירושלים 89-87, וזוכה בטוני תל אביב. אז הקרוסמץ' הזה מנצח את המשחק.